Tent. Tent. תכניסי את היד ותתחילי שרבוליה. כי אם לא תתחילי שרבוליה, תהיה לך חצוריים. כי למה זה פועל? זה פועל. זה לא מה פועל. היא אפילו בועחת. יופטור גם אני. בוא נחציש. למה דווקא אליי? לצד השני. אין תגוב על זה. אה, התואר. אתה, אני פגיד מוסי. היי, מה יש לך? Watch it.
כל יום אתה ככה כאילו, חמד. תיזהר, קרם חמד. זה לא חכם. קרם חמד, זה לא חכם. זה לא שווה. תעשי לי טובה, תרד משם. כן, היא לא באמת גבוהה, היא נחמדה. והגענו לגבעים שאין דברים כאלה. אולי היה אותו גבוה, אבל היית כל כך קטן שחשבת. העיקר זה הזיכרון, מה אכפת? אני זוכר שזה היה בגובה מאוד גבוה. אתה רוצה לצלם שלך כבר עקום? לא, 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 למה אני מטפס עד הסוף? אתה, מה אתה מציע לי להתאפס? לא, תבוא. שלום. אני אומרת שכדאי לך לרדת. יובה. עכשיו. אתה מפיל אותי כשאתה עולה. אתה רוצה.
בואי, תעלו אותה אליי. היי, עכשיו זה התוק של מי שרוצה, אותי. אבל עכשיו הדר עם אמא. כן, אבל אחרי זה מותר למי שרוצה? לא, אחרי זה. לא נכון. לא, אין כזה דבר. אחרי זה מי שתופס, תופס. לא נכון, אבא אמר שאני אחרי זה. איזה כיף. יאללה, תרדי. ו... Hold it still. לזום. שר שלום. ביקשנו. עכשיו הילדים שלנו פה, אחרי זה תעלה. תודה. חיוך! אופ, תזהרי, תוכלו לך. בינך, חיוך! בינג, בינג, בינג! איזה מעצבן, אני בזמן האחרון. מה לא יפה? לא יודעת מה אמרתי. הם רבים, שתי הבנות. אתה מפספס את זה, אתה רואה את הגב של הדרך. לא יודע, הם עושים כאן בלגן. זה מוזר, זה פשוט מוזר. בכל מקרה, אתם נהנתם, הייתם היום בקריית ארבע? כולם נהנו? הלו, הנה היא רואה אתכם. לא, כי היא עברה לפה. אבל עכשיו פה, אבל עכשיו יש פה זרוע. רגע, היא שומעת? את שומעת? ביי! אבא, אתה יכול להשגיח על יאיר בבקשה? כן. ולחיקה?